טוב, אז אחרי שהתארגנו, בואו פשוט ניקח תנופה ואנחנו באוויר. מישור עמיעז ממוקם במדבר יהודה בין הר סדום למצוק העתיקים. ואם בא לכם לישון פה, יש לכם חניון לילה מהמגניבים ביותר שראיתי לאוהלים וקמפינג. מאוד מעניין לטייל בנחלים פה, רק שימו לב לתכנן את המסלול ומומלץ לקחת מדריך. אז נעבור לאזור עין בוקק, וכמו שכולנו מכירים, אזור בתי המלון בים המלח. אם אתם אוהבים לצלם או סתם אוהבים ליהנות מהטבע, באזור הזה תוכלו לראות מלח הכי גלוי לעין שתראו, ממש שלג לבן. על הפטריות בים המלח כבר שמעתם? תבואו לכאן בזריחה. איזה זריחות יש כאן עם צבעים מטורפים. אתם יכולים להצטלם ולהוציא פה תמונות פשוט לפנתיאון. אני ממליץ לכם תמיד להגיע או עם קפקפים או עם סנדלים שאפשר להיכנס איתם למים, כי הפטריות האלה הם כמו זכוכית וזה כואב ברגליים. איך מגיעים לכאן? מאוד פשוט. בעין בוקק יש את האזור הדרומי של המלונות ואת האזור הצפוני. אז הפטריות נמצאות ממש דרומית לאזור הצפוני של המלונות בעין בוקק. עוד המלצה קטנה היא להחנות את הרכב בחניה מסודרת וללכת לשם ברגל. האזור הוא אתר בנייה ואם תיכנסו עם הרכב אתם עלולים למצוא את עצמכם עם דוח. אזור החופים בעין בוקק עבר שדרוג רציני בשנים האחרונות. וזה עוד לא הכל, זה אפילו פסיק. אם מעניין אתכם לראות מה הולך להיות פה באמת בשנים הבאות, בסוף הסרטון מחכה לכם קישור ל-Dead Sea Valley, אותו צילמתי בשנת 2016 עם קדישזון. אם אתם אוהבים לטייל, יש לכם כאן טיילת מדהימה המציעה מסלולי הליכה ושבילי אופניים, שאורכה קצת פחות מ-4 קילומטרים. ישנם גם ספסלים מוצלים בערך כל קילומטר. זה אם בא לכם לעצור לנוח, או סתם לשבת להסתכל על הים. ומכאן המשכנו מזרחה ואנחנו טסים ישר וישר וישר ולא רואים כלום. עד שפתאום לפתע מתגלה נהר מדהים. זהו נהר הירדן המחבר בין חלקו הצפוני לדרומי של ים המלח. דרך אגב, בין חלקו הצפוני לדרומי של ים המלח, אורך הנהר הוא בדיוק 12 קילומטרים. כמו שאתם יכולים לראות, הנהר הזה הוא מדהים. הוא נחשב כסודי, הדרך היחידה להגיע אליו היא רק דרך האוויר. לא מומלץ לא ברכב ולא ברגל. א', מסיבות גישה, ב', המקום מוגדר כשדה מוקשים, וגם יש שם לא מעט בולענים. אם אתם מטיסי רחפנים, אז יש לי טיפ קטן עבורכם. בחלק שבין כביש 90 לבין הנהר נעלם, כפי שאתם רואים איפה שאנחנו טסים כרגע, זוהי קרקע שתמיד משנה את הצבעים. אם תטיסו רחפן מעל הקרקע הזאת, ותסתכלו על הקרקע בטופ שוט, אתם תקבלו צבעים ורקעים מדהימים. רק שימו לב. אל תשכחו שבחלק הצפוני ליד מצדה יש את מנחת בר יהודה, שימו לב לזה. אז עד כאן אני מקווה שהנמתי את זמנכם, ונתראה בוולוגים הבאים מהאוויר. ואל תשכחו, השמיים ממש לא הגבול.